אחד הדברים שכולם אומרים לך, הזמן מרפא את הכל. מה שהגעתי למסקנה זה לא שהזמן מרפא את זה, אתה לומד פשוט לחיות עם זה. כשהייתי צעיר היה איזה בחור מהקיבוץ, הוא היה אז גיל 16-17, ההורים שלו התגרשו. הוא היה המון בא אלינו הביתה, אוכל איתנו ארוחת ערב ומשחק איתנו קצת. אבא שלי ראה את זה, גם הכיר אותו קצת והציע לו לבוא להיות איתנו. להיות קצת עם המשפחה שלנו כשהוא יכול, כשהוא רוצה לשכוח מכל השטויות. וזה אחד הדברים שתמיד נחרטו לי אצל אבא שלי, גם אם לא באמת ידעתי מה מימו, לפתוח את הלב, לפתוח את הבית שלך, להציע לאנשים עזרה, זה מין דברים שהולכים איתי עד היום. אם יש משהו אחד שאבא שלי אף פעם לא התפשר עליו, במובן החינוכי, מולי, זה על להיות בן אדם. כל פעם היית עושה איזה שטויות, או מדבר לא יפה, או עושה משהו לא מכבד לחבר, אני זוכר זה היה קו אדום אצלו. מבחינתו כאילו באמת שום דבר לא חשוב, רק תהיה בן אדם קודם כל. זכורים לי המון נסיעות וחוויות, ושהיה חשוב לו ללמד ולהראות לי דברים. אני זוכר שנסענו לסבתא שלי, והוא אמר לי, יש לי הפתעה כשנחזור. דניאל, בא אליי, אבנר, שמעת? אבא קנה טרקטורון. ובעצם זה משהו ששינה לנו את הילדות, כי מאז התחלנו לעשות איתו המון טיולים, כל שבת איתו, עם חברים שלו וחברים שלנו. זה היה חלק מאוד גדול מהחיים שלנו. לומי! ליאם! במהלך היום בבית ספר הלכנו כמה חבר'ה לשחק כדורגל, ואז איזה חבר מהקיבוץ רץ אליי ואמר לי שהאימהות שלנו באו לבית ספר, חיפשו אותי, אני כמובן לא הייתי, סיפרו לי שאבא שלי הייתה תאונה. אבא שלי נסע עם כמה עובדים לאילת מטעם העבודה. בצומת פרן האוטו סטה מהכביש ונכנס בסלע ענק. שני אנשים נהרגו, זה אבא שלי ועוד בחור שהיה איתם, הנהג איך שהוא יצא מזה. אחד הדברים שהבנו זה שהוא היה חי, וככה אני הלכתי אופטימי עם המידע הזה שהכל בסדר ונראה אותו בערב. וההודעה הקשה הגיעה אחרי זה, אחרי כמה שעות. בגלל שאי אפשר להתכונן לכזה אירוע, אתה לא יודע מה נכון ומה לא. עם הדברים שאתה מרגיש שהם בסדר או לא בסדר, עצוב יותר מדי, בוכה יותר מדי, או שזה עובר לידך, למרות שזה לא היה המקרה. אתה תוהה אם אי פעם תחזור לחייך. ואני זוכר תקופה ששום דבר לא היה נראה לי בכלל, בטח שלא מצחיק, אבל לא חשוב, שום דבר כבר לא חשוב. לא יודע איפה אתה אמור להיות, אם להסתגר בבית כל היום, להיות במיטה, או להיות עם חברים. אני זוכר שהיינו חוזרים מבית ספר, אני הייתי נפרד מהחברים, הייתי מרגיש שאני חייב להיות לבד. היה לנו מלא קלטות וידאו שאבא שלי היה מצלם, ולפעמים גם אמא שלי הייתה מצלמת, ככה עוד יש לנו ממש מעט סרטוני וידאו איתו. אחד שהכי זכור לי זה נסענו לרמת הגולן, הכל היה שלג. השתוללנו שם, אני, יהוד, דניאל ואופיר. כל כמה ימים הייתי חוזר הביתה, רואה את זה ופשוט בוכה מול הטלוויזיה, מנגב את הדמעות וחוזר לזחת. הייתי אז עוד הולך מדי פעם לבית קברות, מנסה לדבר איתו קצת, אולי לשמוע אותו, לקבל איזה סימן. זה היה שנים מאוד מאוד קשות בתור נער. חבר'ה, אנחנו עוברים זריז שנייה, אין המון דברים, אבל הלו"ז לשבוע הבא, ואז כמה הודעות קצרות באמת, וזהו, בסדר? אז בואו נראה. הלכתי לכיוון של הדרכה, כי כמובן שזה משהו שהוא כל כך חשוב וכיף להיות חלק מחיים של נערים, ולהיות שם בקבלת החלטות ואולי גם לעזור. כשהייתי בכיתה י', אפילו לפני, המדריך שהיה איתנו באותם שנים, אורי פלד קוראים לו, הוא חווה איתנו כל כך הרבה דברים, גם שמחים אבל גם טרגדיות. הוא כל כך עזר לי והרגשתי שבלעדיו זה יכול להיות חוויה אחרת לגמרי. וכנראה איפשהו בער בי גם להיות מישהו כזה בשביל ילדים אחרים.
והיה עוד משהו בי שידע שזה יעשה לי טוב. תמיד רציתי להיות איזושהי דמות מרכזית, זה היה לפני הילדים כמובן, שלי, להיות דמות מרכזית לבני נוער, לעזור להם לקבל את ההחלטות הנכונות, להיות שם כשהם צריכים, ואני חייב להגיד שבאמת העבודה הזאת היא נותנת לך את הכל. אחד הדברים שקרו לי בעקבות המקרה הזה, זה שמגיל נורא צעיר רציתי להיות אבא. כל הזמן ניתחתי את מה היה יכול להיות ואיך היה יכול להיות אם הוא לא היה נהרג, ואיך היינו ביחד כשהייתי בי', י"א, י"ב, והדברים שהוא היה עושה איתי, סוף סוף נהייתי גדול, ואפשר לעשות ביחד דברים של גדולים, מה שנקרא. זה לקח אותי תמיד למחשבות, מה אני אעשה עם הבן שלי, ואיך אני אהיה איתו. זה נורא סקרן אותי. לא רציתי להיות אבא צעיר מדי, אבל בהחלט היה לי את המחשבה שאני רוצה להיות אבא. ליאם, קפוץ עליו! כמה לוחמים יש פה בבית. זה לא יודעת מה הכל. הרגע הכי קשה זה, אולי שני רגעים הכי קשים, זה בחתונה, שאבא שלך לא יכול לעמוד לצדך, ובלידה של הילדים. זה תמיד צובט, גם עכשיו, שאין להם סבא אחד שכל כך רצית שהם יכירו, ושהוא יכיר אותם. הדינוזאור זה לליאם, כי הוא מת על דינוזאורים. זה ממש מוסיף. וואלה, זה מגניב. אמרתי, אין, הוא יעוף על זה. אנחנו מדברים על אבא שלי בבית, ומכירים את סבא ירון, שנח בבית קברות. הם הולכים בעיקר עם אמא שלי, אני לא כל כך הולך. מנקים לו את הקבר, היא מספרת להם קצת. אני מדי פעם מזכיר אותו, יש לנו גם כמובן תמונה שלו, אז הם יודעים איך הוא נראה. מנסים שזה לא יהיה איזה שם כזה שאסור לדבר עליו ואסור להזכיר, אלא הפוך. כמה שיותר להזכיר ולצחוק, וככה בעצם הוא חי איתנו. כשהילדים שלי אומרים סבא ירון, זה כאילו... זה כאילו הוא פה. לומי ורותם, איפה הקבר של סבא ירון? שם. איך שם, ליאם? בפעם זה מרגש לחזור לפה, אבל באמת שאנחנו כבר לא עושים את זה הרבה. משתדלים להתמקד בחיים, ואת סבא ירון אנחנו מצליחים בבית. לא, תאכל אותי. תאכל אותי. יחנון. היי, בואו, מה, נזרוק את ליאם לקוצים? לא. יאללה, ליאם. אבל לא, לא, לא. Thank you.